המטרה שלי היא בעצם לדון בעוגנים התיאולוגיים ובהשפעה שלהם על פוליטיקה ותנודות בתוך הישראליות. קודם כל אני רוצה לדבר על ההבדלים בין המושג מרחב ומקום. הזמן, אני מגדירה אותו כקברנית, קברנית של התפיסות שלנו של מרחב ומקום. בעוד שמרחב זה דבר מופשט, ובמרחב אפשר לדון על המרחב הממשי, המדומיין, הסימבולי, אם אני נוקטת במושגים של כאן ומעבירה אותם לתחום החלל. הרי שמקום, בשיטה שלי ואיך שאני אדבר עליו, הוא בעצם כאילו הטריטוריה הממשית, המוגדרת, שעליה אנחנו עומדים. אבל הפרדוקס הוא שאין באמת מקום ממשי אחד, אלא בעצם הוא תמיד מוטען במרחבים ובמרחבים השונים שכל אדם משליך על המקום הזה. בין אם זה המקום כמו הכותל המערבי, אבל בין אם זה סתם מקום, כל מקום שהוא. וזה אחת הפרובלמות של הישראליות, שעל שטח מקום מאוד צר ומוגדר מושלכות הרבה מאוד תפיסות מרחבים. כלומר, מרחב איננו מפה. בדרך כלל אומרים, map is not territory, כמו הניסוח הידוע של ג'ונתן סמית, אבל גם במובן מסוים, מה באמת המפות מנסות להציג? יש לכם כאן דוגמאות לשתי מפות. המפה היא לא טריטוריה. יכול להיות שדווקא המפה לעתים קרובות מייצגת חלק מתפיסת המרחב ואידיאולוגיה של מקום ומרחב. יש לכם כאן שתי דוגמאות של מפות. אחת, המפה הידועה של אברהם אורטליוס, במאה ה-16, שהיא בעצם מראה את ארץ ישראל בעיקר עם ייצוגים של הנחלות ומלאה במוטיבים מקראיים, השבטים וציון הערים. אבל רק תחשבו, אולי במרחב האידאה אנחנו עדיין מערכת אזורים שבטיים, כן? ולידה יש עוד מפה שהיא מאוד מפורסמת, מפת בונטינג, שהיא מפה שצוירה על ידי הכומר, התיאולוג, הפרוטסטנטי, היינריך בונטינג, שהוא בעצם מנסה לתאר כאן את השילוש שמופיע כלפי ירושלים, כאשר ירושלים עומדת במרכז של היבשות, אירופה, אסיה ואפריקה. אני אחזור אליו בסוף. אולי בעצם הציור הזה הוא דווקא רלוונטי להתייחסות של יהדות נצרות אסלאם, אפשר לעשות לו יישום חדש כלפי ירושלים. אבל בעיקר מה שהייתי רוצה שניצא עם הדבר הזה, שהמפה לעתים קרובות מייצגת רק חלק מתפיסת המרחב, והאידיאולוגיה של המרחב, והמרחב המדומיין, היא כולה בעצם נמצאת מעבר למקום הממשי. אם נרצה להמשיך בתיאורטיזציה של המרחב, אולי נצטרך לעשות מפות חדשות, שבעצם ינסו לחשוף איך כל קבוצה וכל מגזר בישראל בעצם מדמיינים את המקום, ואז נוכל יותר להבין את הפערים ואת הממשקים האפשריים. אז יש לנו בעצם גם, בתוך הישראליות, אני בעצם מנסה לעשות כרגע מסע קצר של מרחבים, מקומות, בתוך הישראליות, כאשר בעצם בכל אחד מהם מתרקם מערכת יחסים שונה בין הממשי, הסימבולי והמדומיין, ובפרט מערכת יחסים שונה בין המרחב ובין הזמן. אז אם אנחנו מסתכלים על שני המטרופולינים שמייצגים את הישראליות בידיעה, המטרופולין של תל אביב והמטרופולין של ירושלים, דברים ידועים, תל אביב, המיתוס של העיר הלבנה, יש לכם כאן גם את התמונה הידועה של סוסקינד, התמונה של הגרלת המגרשים לאחוזת בית, העיר העברית, כפל המשמעות של חול בשפה העברית, חול כחולות וחול כחולין, חול, חילון, חילול, חלל, חול, בזמן שבעצם המילה חילון וחילוני באה בשפה העברית מהמילה זר בארמית. חילונאי בארמית זה זר, והחילוני בעצם הוא הזר, למה הוא זר בדיוק. ובעצם יש איזה תיאור של המשורר אביגדור אמירי, ויש תיאור שבעצם הבן אדם שמסתכל על כולם מהגבעה הוא בעצם המשוגע העירוני שמנבא שהעיר עתידה לשקוע, האם תשקע. וכיכר דיזינגוף, אותה כיכר דיזינגוף שאלתרמן מתפאר, שהוא רואה אותה מחלונו ומתאכזב. שהוא רואה שמשוררים אחרים או ציירים אחרים לא מתפעלים כמוהו. אבל בעיקר מה שאני רוצה להדגיש, זה הדגם של האוטופיה, של הריקות, של האוניברסליות, והוא עומד כבר מראשית הדרך במתח הגבוה, ואני חושבת שאולי יהיה נכון להגיד שגם לתל אביב יש את תל אביב של מעלה. אין רק ירושלים של מעלה. תל אביב של מעלה זה האידאה של העיר, אלט נוילנד, כן, שהרצל מדבר אליה, העיר הישנה חדשה.
למרות המניפסטים הפואטיים הראשונים של הישראליות ושל השירה שלה הלכו יד ביד עם התפיסות האוניברסליות או פרטיקולריות, ובעצם יצרו איזושהי סימטריה בין הארכיטקטורה והארכיטקטורה של המרחב לבין האופן שבו גם נבנתה הספרות והפואטיקה. תואמים בחזון אוניברסלי שמיוצג במטרופולין ומונחח ברקות, וגם במחיר של מחיקת אתניות שנתפסה כקשורה לאותו כובד, הכובד של הזמן, הכובד של הגלות, הכובד שמושך אותנו אחורה. וכך בעצם נוצר המתח הדיכוטומי של התנת מרחב הזמן על מקום. כמו שאמרתי, אנחנו כולנו חיים במקום אחד, אלא שכל מגזר, כל קבוצה, חווה אותו כמקום אחר, עם קברנית זמן אחר לחלוטין. כך שלמרות שנתן זך מפורסם במניפסט המפורסם, שהוא מחה על הכתיבה של נתן אלתרמן, ודאי שניהם מאוהבים באידיאה של תל אביב, העיר שלא עמוסה בהיסטוריה, שוכנת לחוף ימים, פניה לאירופה, באמת מייצגת את הכיוון האירופוצנטרי של הישראליות, ומתחברת יפה לתפיסות שהנכיחו גם את כור ההיתוך וגם את הזרות, זרות אחרת, אבל זרות, זרות למטען ההיסטורי וזרות לזמן. כנגד האוטופיה שמציגה העיר הלבנה, ירושלים היא העיר של האפוקליפטיקה. תחשבו רגע על המתח בין תפיסות אוטופיות ותפיסות אפוקליפטיות. האוטופיה היא תפיסה שחותרת להתחלה, והאפוקליפטיקה היא תפיסה שקשורה בתחושה של מבוי סתום, של סוף. ואנחנו בעצם נעים כאן בתוך זמן ממורחב, שהזמן הממורחב הזה יונק גם בתפיסות שהן גם בתפיסות מדיניות, עוד בלי שנדבר על דת, הוקטורים מושכים כל אחד לכיוון אחר. הוקטור שחדור בתחושת הסוף, אולי הוא באמת מוביל לסוף. כלומר, מרוב שהוא כבר חווה את הסוף, חווה את הדחף לקראת הסוף, את המשיכיות, אז הוא בעצם אולי גם מוביל אליו. ואז נשארת לנו השאלה איך להבין באמת את הדיאלקטיקה של האוטופיה, את הדיאלקטיקה של תל אביב, את השאלה איך בעצם האופן שבו הדיאלקטיות של הניסיון להנחיח התחלה, אולי הוא בעצם הפך לאיזושהי אובססיה טראומטית במרחב הישראלי, ולפעמים כאשר אנחנו מסתכלים על כל מיני אסכולות, כיוונים, שאלות של ספרות, של פילוסופיה, של פסיכולוגיה, של טראומה, של שואה, תשימו לב שרוב הדיונים אנשים מתווכחים מי היה הראשון. אין כאן שום מודעות ותודעה שזה נהדר להיות גם השניים והשלישיים ואלה שממשיכים ושבונים התהליך ושבונים מסורת. כל אחד רוצה להיות הראשון, הראשון שבנה, הראשון שאמר, הראשון שכך וכך, לא, זאת אומרת זה כאילו לדעתי גם הטראומה או האובססיה של ההתחלה. המתיחות הזאת בין האוטופיה והאפוקליפטיקה, אני יודעת, זה נשמע כאילו, וואו, איך אני מדברת על זה בזמן שהכל כל כך בוער צבאית, מדינית, איך שנגדיר את זה, אבל כדאי שניתן על זה רגע את הדעת. ירושלים, כובד הזמן במקום הסימבולי, מקום מקודש לשלוש דתות. ליהודים, המילה ירושלים, רק אמרת את המילה ירושלים, אתה כבר נכנסת למסמן הסימבולי של השכינה. שכינה, אמרת אלוהות. כלומר, אם אתה אומר אדמה ומיד אתה אומר אלוהות, מה המשקל של זה? כותל מערבי, המקום שחרב, שאמור להמשיך ולייצג את המקום שהיה, ברגע מסוים, השיח הישראלי, לפני כ-15 שנים, מתחיל לשנות את המקום של הכותל המערבי כנקודת המוקד של הישראליות, ומתחיל להפנות להר הבית. למה זה קרה ואיך זה קרה? איך יכול להיות שהמקום שהחזיק מקום המדינה, ולאורך כל ההיסטוריה היהודית, כמקום שבו יהודים מתפללים ומגיעים לחוויית הסיפוק של הפולחן הקדוש, ואיך נוצרה הטיה הזאת לכיוון הר הבית, למה ומדוע? מול האסלאם, חרם השריף ואבן השתייה, והנצרות כבר מימי בית שני כמייצגת את ירושלים של מעלה. זאת אומרת, אותו מקום, כאילו שלוש קומות, כאילו גת יום הולדת עם שלוש קומות, אבן השתייה למטה, באמצע היהדות, למעלה, ירושלים של מעלה הנצרות, אבל זה לא באמת היה כל כך שקט ומסודר. לאורך ימי הביניים אנחנו רואים כל הזמן מאבקים, הנוצרים שהיו בעמדה ספירטואליסטית נהרו במסעי הצלב, לא לירושלים רוחנית, לירושלים של מטה. והמאבקים להנחיה את הגשמי במקום שנתפס כרוחני וכריכוז האלוהות הפכו לנקודת מפתח לגבי ירושלים, ובעצם ההר הוא ההר של האובייקט הסימבולי, ולכן כאובייקט סימבולי הוא בעצם כגפרור שיכול בכל רגע
להדליק מדורה שלמה. אז השילוש הזה, האנכי התיאולוגי, הפך לשילוש פוליטי. אז יש לנו שני ערי מטרופולין, יש לנו את ירושלים ויש לנו את תל אביב. שוב, אתם יודעים, אני באה גם מספרות ומשירה, זה אחד התחומים שלי, אז אני הולכת הרבה פעמים להדגים את זה דרך השירה. מאיר ויזל תראה כותב, אם לא תהיה ירושלים, מה יעשו בשיר על ירושלים? אם לא תהיה תל אביב, מה יעשו בתל אביב? וכו' וכו'. תראו, אבל השיר הזה הוא נורא אופטימי, הוא בסוף אומר, שמש גדולה תנשק את כל המקומות האלה, כאילו היו ילדים ששרחו וחזרו למוטב. כלומר, זה עדיין האופטימיות של שנות ה-60. אני לא מאמינה שהיום ויזילטר, או אפילו כבר לפני 10 או 20 שנה היה כותב כך. בכל מקרה, דן מירון מגיב בספר שנקרא "אם לא תהיה ירושלים", ובאמת הדיון הספרותי שלו מאוד מוקדש לאופוזיציות שכל כך חשובות של ירושלים ותל אביב. בשירה ובספרות העברית. אבל האמת היא שאפשר למתוח את זה עמוק גם לתוך שאלות של אומנות, אבל גם לתוך שאלות תיאולוגיות ופוליטיות, היום שאנחנו נמצאים היום ממש ממש בסיאם. ירושלים של מעלה, הרעיון של שיבת העם היהודי להיסטוריה, כאילו בעצם הרעיון שמדינת ישראל היא השיבה להיסטוריה. ובעצם שהשיבה להיסטוריה היא כל כך מסוכסכת עם עצמה, האם השיבה להיסטוריה היא בעצם, אוקיי, בואו נניח את כל זה עכשיו על המקום הזה, ונשכח מכל מה שהיינו, כאשר בעצם ההשכחה הזאת היא בעצם גם ההשכחה של כל הפזורות האתניות שהתקבצו למדינת ישראל, ומשום כך היא נתפסת אולי כאקט של חופש עבור עצמי, עבור מי שהוגה את זה, אבל כאקט הרבה יותר דקני כלפי מישהו האובייקט של זה. אז יש לנו בעצם גם את הדימוי הנוסף של ירושלים שלמעלה כחוזרת לעמק ישראל, הדימוי החלוצי, הדימוי, הניסוח הזה של ירושלים שלמעלה חוזרת לעמק ישראל ושהיא בעצם ירושלים שלמטה, זה ניסוח של אורי צבי גרינברג, אבל הוא תקף לכל התקופה הזאת של החלוציות מהתחלת המאה ה-20, הצילום כאן של מושב נהלל, החלוצים שחורשים את העמק, אבל בעיקר, אם יכולתי להרחיב על הייצור של הצפון, מנגנוני הייצור של הצפון הישראלי, הצפון הישראלי, שוב, כל אזור בישראל יש לו בעצם לא רק עוגן תיאולוגי שונה, יש לו גם עומק כלכלי וחברתי שונה, ואפילו במושגים כרונולוגיים של זמן, מנגנוני הייצור שלו הם שונים, ומנגנוני היחסים של סובייקט-אובייקט שם הם שונים, ולכן הצפון הוא כאילו במובן מסוים הצפון הכבד, הצפון שבעצם מממש את חזון הגאולה החקלאי והטבע, שאם היה לי זמן, הייתי מוסיפה את האופוזיציה מול ירושלים ותל אביב, את האופוזיציה השלישית, שהייתה נורא חזקה בתקופת העליות, והמתח כלפי תל אביב לא עמד רק מצד ירושלים, אלא עמד גם מצד תפיסת הטבע. ומול זה הייצור של מנגנוני הייצור של הדרום. מנגנוני הייצור של הדרום שונים לגמרי ממנגנוני הייצור של הצפון. אני יודעת, אני קופצת לכל מהר כבר, זהו, נגמר. הדרום הישראלי, ניסוחים של ארתור רופין, זלמן שזר, דוד בן גוריון. מ-1910 אנחנו כבר שומעים שבעצם נביא לכאן את היהודים מארצות האסלאם, מצפון אפריקה, והם יהיו הפרולטריון. נהדר. אחד אפילו אומר, הרי ממילא הם לא מגיעים מקרל מרקס בכיס. או זה יהיה יותר חסכוני, התימנים הם קצת יותר ממושמעים מערבים, ועוד הרבה ניסוחים, שאני כרגע לא אפתח את כל התיבת פנדורה הזאת, מאוד לא נעים להתקל בהם היום. אבל בעצם מה אנחנו רואים? ייצור של תחתית. אנחנו היום מאוד מאוד בשנת 20 של המאה ה-21, אנחנו מאוד מודעים לדיונים שהתחילו כבר משנות ה-60-70 על הדרום הגלובלי, והתיאוריות הדרומיות שהם ירדו ודעכו ועלו בחזרה. וכאן מה אנחנו רואים בישראל? ייצור של הדרום, ייצור אינטנסיבי. עכשיו, שימו לב, הרעיון של תחתית, יש כל מיני תיאוריות. למה בעצם זה כל כך חשוב ברמה העולמית? מה הסיבות של המכנה המשותף, המאפיינים של הדרום הגלובלי? אני לא אכנס לזה. אני כאן יש לי דעה מאוד מאוד מסוימת. אני מצד אחד לוקחת את הדעה של ג'אר דיימונד, שמאוד מדגיש את ההבדל בין צירי אורך וצירי רוחב במושגים של הציוויליזציות הגדולות, ואני משלבת את זה עם תפיסת הזמן הקצר ההיסטורית, ואני אומרת שזה מה שמייצר לנו את הדרום כנכשל. וישראל היא בעצם רפליקה של אחת ממנגנוני הייצור של הדרום בעולם בכלל, אבל בישראל הדרום הוא מזרחי, לכן אני אומרת דרומית-מזרחית, זה המקום שלנו. ויש לזה משמעות מאוד מאוד גדולה, כי זה בעצם אנחות חברתית,
הכי נמוך בארץ, הנחות מעמדית, ובסופו של דבר הנחות בגלל שהוא לא יכול היה להיות שותף לתפיסות האוניברסליות, אבל הדרום הרוויח משהו, רחוק מהאוטופיה ורחוק מהאפוקליפטיקה. אז יש לי כאן איזה משהו שמעניין בנקודה הזאת, יש פה איזשהו פוטנציאל. אז זה כאילו הדרום שלנו. הדרום המזרחי הזה שראינו אותו מקודם עם הברות ועם הסיפורים על ההגעה באישון לילה לירוחם, ידועים עכשיו מהסדרה היפה של הילה על המעברות, אנחנו רואים כאן את המאפיינים של הדרום, כן, הדודאים, רמת חובב, הפגנות, הכפרים הלא מוכרים של הבדואים, בעצם גם שם שוב, באמת, באמת, אי הבנה, רק חייבת לומר מילה על הבדואים, שיש לנו בעצם זכות בישראל להכיל תרבות נומדית, שהיא כאילו אדירת ממדים ועתיקה בזמן, ברמות שזה כאילו ממש נכס אנושי תרבותי ברמה גלובלית. רק סתם, אני אומרת את זה ממש בקיצור, כי אין לי זמן כרגע, בימים אלה אורי נפתחל פרסם ספר על הסוגיה, ספר עדכני, אבל אני רק אומרת שזה חלק מכל הדבר, זאת אומרת, למה כל הזבל, לא נעים לומר, מה שאנשים תפסו כזבל אנושי, מה שאנשים תופסים כזבל שהמרכז מייצר, הזבל של הכימיקלים, הזבל של דימונה, למה כל הדברים האלה צריכים להתנתב לדרום? אבל הנה גם לתל אביב יש דרום, וכאן תל אביב היא שותפה לתהליכים גלובליים בעולם, כמו רסיסי מראה שבורה, מסתבר שבמטרופולין, כמו שאומרים, יש את הצד האחורי של העיר. אפילו משוררים שכתבו ומתגאים שסוף סוף הם מתוודים שכן יש משהו יפה בדרום של תל אביב, אבל מוגזם, לא צריך להגזים, אני לא מתלהב עד כדי כך מהאחוריים של העיר, ציטוט. אז יש לנו שם באמת גם שם, כאילו בעצם דווקא המטרופולין כמאפשר, הוא זה שדווקא הצד האפל שלו כדרום מושך אליו את הדרום הגלובלי. נושא בפני עצמו, זאת אומרת אפריקה, העובדים השחורים מתנתבים לשם, וזה נושא ממש חשוב. זאת אומרת, כל מטרופולין שבאמת חורט על דגלו את את הסיסמאות האוניברסליות, המחויבות, אז כאילו יש כאן משהו, אני עושה את זה נורא מהר, כי אני יודעת שיש לי הרבה מה לומר. אז אני לא יודעת. אני לא יודעת כאילו את מושגי הזמן. עכשיו, לב ההרצאה שלי, זה כאילו אני יודעת שעשיתי מבוא מאוד מאוד זריז, וזה בעיקר היה המבוא, אבל באמת הדיון היותר דיאלקטי שאני רוצה להציע בפניכם, אני רוצה להציע את המחשבה בדבר המתחים בין גאולה מרחבית לבין אובייקט סימבולי. אני חושבת שזה אחד הדברים הכי משמעותיים שקורה בתנודות האזוריות בישראל. זאת אומרת בעצם, התפיסה בדבר הקמת מדינת ישראל הלכה מאוד חזק עם הרעיון, שבואו עכשיו על המקום הזה ננחיח גאולה. גאולה זה מושג שבא מתחום הזמן. אבל אנשים, גם החלוצים, שחלקם היו צאצאי מורדים וצאצאי חסידים, וחלקם מתוך תהליכים של חילון, זה נורא חשוב, איך נפגשו בסוף תהליכי חילון ותהליכי הדתה בנושא הזה של הגאולה. כולם היו שותפים לתפיסה שאנחנו מנחיחים על פני האדמה הזאת זמן שהוא זמן של גאולה. זו נקודה נורא חשובה. ובעצם למעשה, ניסוח מאוד ידוע למשל של הרב קוק, כן, ראשית צמיחת גאולתנו. זאת אומרת, בעצם האדמה כולה, שכבר אמרתי מקודם, בין אם זה ירושלים של מעלה, שחוזרת לירושלים של מטה, שכולה ארץ ישראל, מעשה העיבוד שלה, החקלאות שלה, ואחר כך מ-67, מעשה ההתיישבות בה, והמושג של ההתנחלות, כל אלה נתפסו כפרויקט של גאולה. ובעצם נתפסו כפרויקט שמנחיח את הזמן האמיתי. את הזמן האמיתי שאנחנו רוצים אותו, את הזמן העתידי, הוא מנחיח אותו על פני האדמה. התפיסה הזאת היא אחד העוגנים התיאולוגיים הכי חזקים והכי מורכבים ברמת ההשלכות הפוליטיות שלה על ישראל. עכשיו, מה שקרה בעצם הוא התהליכים האלה של הנחחת הזמן של הגאולה, הם
הם בעצם במובן מסוים, האם אתם מבינים, אני אגיד את זה עכשיו במילים אחרות, האם אתם מבינים שאחת המשמעויות של זה, זה שנוצר זיהוי בין מערכת מושגים שלא אמורה בדרך כלל להיות זהה. זאת אומרת, המושג של ארץ, מדינה, מולדת, מרחב, שטח, מקום, זה המון המון מושגים שהם מושגי דיון במרחב, אבל לא תמיד בהכרח אנחנו מזהים ביניהם. אומרים ארץ, אומרים מדינה. המעשה הגאולה זיהה בין האדמה והארץ והמדינה ורצה כמה שיותר. כמה שיותר אדמה, כמה שיותר זמן נגאל. אני כרגע כאילו עושה בהשהיה את הסוגיה הפלסטינית, כן? כאילו בעצם, כי המשמעות של זה לא רק הטראומה של ההתחלה, אלא הדחף של ההתחלה, גם למייצגי התפיסות האוניברסליות, הרבה פעמים משמעותו הייתה שאני רואה את המקום ריק. אוקיי, זאת אומרת, אני רואה את המקום ריק, כי בעצם רציתי להנחיח זמן ריק, אבל אני לא באמת יכול, זאת לא באמת קפיצה אוניברסלית, מריקון הזמן לריקון המקום. יש כאן אנשים אחרים במקום, יש ילידים, יש עוד אנשים במקום. אז אנחנו רואים שגם הייתה עין עיוורת גם לתפיסות האוניברסליות, האירופאיות, נגזרות של קולוניאליזם, נגזרות של התהליכים הטראומטיים שהעם היהודי עבר, אבל בכל מקרה, אני יודעת שאני לא רוצה לחזור על המוכר, את כל הדברים שכולכם יודעים, אז אני אדלג על זה. אם תרצו, אני אוכל להרחיב על זה בשאלות. אני רוצה לחזור לנקודה בזמן של מה שמכונה בישראל ההתנתקות. התנתקות ב-2005, כאילו בעצם ההחזרה של גוש קטיף, ובעצם למעשה הדבר המעניין שמה שקרה זה ההתפוררות של המרחבים החופפים. זאת עשה נקודת ציון בזמן, ומעניין שהיום אחד האנשים שהאלופים שהתראיין בנושא מה שקורה כרגע בעזה, אז הוא בעצם אמר, היה לו ניסוח, אנחנו צריכים לחזור 15 שנה אחורה. זה ממש הפתיע אותי שהוא אמר את זה. הוא אמר כן, כדי להתנהג לעזתים אחרת, כדי להתנהג לחמאס אחרת. אז אני גם מעניין שהוא בדיוק אמר את זה, ובדיוק כל המטרה שלי היא לחזור ל-15 שנה אחורה. אבל אני בעצם רוצה לחזור לזה מסיבות אחרות. המשמעות של ההתנתקות במלוא מובן התיאולוגי שלה, כפי שהיא טופלה בצורה מאוד לא נכונה מצד המנהיגות המדינית, וטופלה בצורה הכי כושלת שאפשר להעלות על הדעת, ובעצם הטיעון שלי הוא שהנסיגה האכזרית ביותר היא דווקא מהמרחב המדומיין של הגאולה. זאת אומרת, בעצם במובן מסוים, למרות שהציבור החילוני הלאומי, ודאי חלק מהמנהיגים שלו היו שותפים לתהליכים של 67, ולקידום שלהם, ולניסיונות, זה התהליכים שאפשר לדון עכשיו ביותר מתקופה מאוד מאוד ארוכה, לפחות מאז הסכמי אוסלו, על הניסיונות בעצם לעשות אדריכליות שונה ליחסים בין יהודים ופלסטינים במרחב המדיני כאן. אבל בעצם בכל זאת מסתבר שמה שלחילונים אפשרי לסגת מאדמה הוא הרבה יותר קשה לציבור הדתי הלאומי, כי הוא רואה בזה גם לא רק נסיגה מאדמה במשמעות של טריטוריה, זאת נסיגה מזמן. והאדם לא כל כך מוותר מהר, לא במושגים פסיכולוגיים ולא במושגים פסיכולוגיים קולקטיביים, על נסיגה מזמן, שהוא כבר הטעין אותו, הטעין את הזמן הזה במשמעות על המקום הזה. זה אסון בסדר גודל הרבה יותר גבוה. ובאמת הדבר שמטריד הוא, כל הזמן אני זוכרת שהייתי שומעת את הביטוי הזה, ראשית צמיחה לגאולתנו, היה מטריד אותי, מה יהיה היום שאחרי? מה היום שאחרי הראשית הזאת? כלומר, זה לא כל הזמן התעקע על הראשית, מה יקרה אחר כך בעצם? אז מול מפת ארץ ישראל השלמה וכל מיני חלומות, לגבי ארץ, מפת ארץ ישראל השלמה, כולל לכל מיני בשורות שיש כאן עם לונדון מיניסטור וכולי. אבל מכל מקום, יש לנו בעצם כמה ממש תמונות ממש, יש תמונות הרבה יותר קשות, הרבה יותר אכזריות מגוש קטיף, שמדגימות בצורה מאוד חזקה את הזעזוע העמוק שעבר ציבור שלם, ושבעצם הנסיגה, שהיא לכל אדם קשה, לכל אדם זה יהיה קשה, אם תגיד לו, עכשיו אתה מפרק את הבית שבנית, את הגינה שעשית, את כל מה זה, יש המון אנשים שיחוו את זה כמשבר נוראי, ולא יוכלו להשתקם. אבל כאשר זה מחובר לחזון של מימוש גאולה, שהוא עיקר המשמעות של כל מה שעשיתי, כל הפרויקט זה יעבור הרבה הרבה יותר קשה. וזאת דוגמה אחת קטנה. אני בעצם טוענת שבגדול,
התזוזה, התנודה מהמרחב שהוטען בזמן גאולי, היא בעצם למעשה גרמה לטראומה מאוד אדירה לציבור הזה, והיא בעצם הגורם הישיר לעליית העניין בהר הבית, בציבור היהודי הלאומי. זאת אומרת, יש קשר ישיר בין הנסיגה הזאת, ואז בעצם אני טוענת שהנסיגה מהמרחב, מהלנדסקייפ, זרקה לאובייקט הסימבולי, וזרקה ליצור המועץ של הסלף אובג'קט, כאילו, משתמש במושג פסיכולוגי, לייצר ככה בעצם את הר הבית. אז אם אנחנו חוזרים רגע לתמונות הקודמות שהיו לנו של הר הבית, לתמונות כאילו, הם מראשית המאה, תמונות של צייר מפורסם, מזרחי, שהוא בעצם היה, נולד בסוף המאה ה-19, עלה לישראל, הוא מטהרן במקור, רואים את התמונה שלו ושל אשתו בלבוש פרסי, ככה מסורתי, ואתם רואים שם בתמונות שהוא מצייר את המקומות הקדושים, נמצא בלב המסגדים. לא היה לו שום דיסוננס לצייר את התמונה של הר הבית עם תמונת המסגדים. ואנחנו רואים היום בעצם למעשה את התהליך הזה, אז אני רוצה רגע לדבר על זה. אז ראשית המעשה הציוני, קודם קום המדינה ואחר כך עם תקומתה, היה קשור בתפיסה של הגאולה המרחבית, ובתפיסה שכל הארץ מייצגת מקדש, תפיסה שמהלה את האובייקט במרחב. מצד אחד הקדשה את כל הארץ, מצד שני פרקטיקות הקידוש כללו עבודת אדמה ולבסוף גם התיישבות ומנעו ריכוזיות פולחנית. ההטענה של המרחב הקונקרטי של אדמת ישראל בזמן מיתי יהודי קדום, שהיה מזוהה עם הנס של הקמת מדינה וריבוניות, החזיק מעמד באופן יציב, עד שהחלה שרשרת נסיגות ממרחב שנתפס כמרחב שמוטען בזמן נגאל. האיסור ההלכתי על עלייה בהר, לעומת העידוד של ההתנחלות, כן, מורשת הרב צבי יהודה קוק לאחר 67, שימרו תפיסה שהבחינה בין אובייקט קדושה מבודד, כלומר הר הבית היה אובייקט קדושה מבודד, שייצג את העולם שעוד לא נגאל, בזמן שהאובייקט עם הזמן הגאול בעצם התרחש מסביבו. זה כאילו הר הבית נתפס כמובלעת שמייצגת את הזמן הבלתי נגאל, בזמן שעבודת המרחב מתרחשת מסביבו. איסור העלייה להר, מורשת החלטת הממשלה, הסטטוס קוו, קובדו כל זמן שהממשלה, שיצגה גאולה מדינית, לא נקטה צעדים מדיניים שיגערו את ההתפשטות במרחב. התפשטות שנתפסה על ידי היהודים כפרקטיקה מנכיחה זמת גאולה. מיד עם תחילת הנסיגות הראשונות מימית ומסיני, ועוד יותר מזה, עם כפיית הפינוי בגוש קטיף, גם האיסור על האובייקט המושעה, הר הבית, התמוטט. הנסיגה מהמרחב נתפסה כנסיגה מהזמן המשיחי. הזמן המשיחי מצידו היה מזוהה מלכתחילה עם המדינה ועם ריבוניותה. הפיצול בין הזמן הממורחב, המיתי גאולי, לבין הזמן הממורחב הפוליטי, הוביל למשבר עם מדינת ישראל ומוסדותיה, ומכאן בקו ישיר לאי-ציות לקודים אתיים נורמטיביים, למעבר לאתיקה שונה, שהיא מעבר לטוב ולרוע לעתים, צמודה לזמן המיתי בלבד, מכאן נמתח קו ישר לשינוי מגמות להר הבית. ברוב האנשים שעשו את ההסט הזה מהמרחב אל האובייקט, הם היו בעצם, כל האנשים שאתם מכירים אותם, כנאמני הר הבית, כאנשים שעומדים מאחורי מכון המקדש, בין אם זה יהודה גליק, בין אם זה אנשים שהקימו את מכון המקדש, בין אם זה אנשים שהיו מעורבים בטרור בהר הבית, ישועה ועוד אחרים, כולם, אחד, כולם, הם מפונים של מרחבים שפונו. כלומר, אני בעצם טוענת טענה פסיכו-קולקטיבית. לא תראו לי כמעט מנהיג אחד מהאנשים האלה, שהוא בעצם לא היה, עבר תהליך של עבודת האדמה כהנחחת זמן גאולה, שלא בעקבות הנסיגה, הוא עבר לטקטיקה אחרת במרחב. טקטיקת האובייקט הסימבולי, טקטיקת הר הבית. ההתכנסות לאובייקט הסימבולי יצרה טקטיקות ואסטרטגיות חדשות של השיח, ובעצם השיח התרחב עכשיו, אבל הוא לא התרחב למרחב הטריטוריאלי, הוא התרחב מעכשיו למה? למרחב הפוליטי והמדיני. בעצם הנחחת השיח על הר הבית התרחבה יותר ויותר, והרבה פוליטיקאים ואנשים שבכלל זה לא היה אף פעם בראש מעייניהם, התחילו לדבר על הזכות להתפלל בהר הבית, שזה עוד הישג. להעביר את השאלה מסוגיית זהות לסוגיית זכות,
זה הישג מובהק של התהליכים של האנשים שקידמו את זה מבחינתם, זה הישג מאוד מובהק של מה שהם קידמו. אז בעצם למעשה, טוב, אני בכל זאת רק צריכה לגמור את זה, שבעצם הטיעון שאני, בעצם אני שמתי בצד את הסוגיה הפלסטינית, אבל כיוון שאי אפשר להכניס את כל הדברים, דנתי באזור היהודי. אבל דבר אחד, כולנו למדנו מהדיונים, שבעצם בדיונים של הלאומיות הפלסטינית, שהלאומיות הפלסטינית גדלה יד ביד עם הלאומיות הישראלית. זה כל כך הרבה דיונים ומחקרים מראים את זה. זאת אומרת, בעצם זאת מערכת הכלים השלובה ששילבה בין, שבאמצעותה ובחממה שלה התפתחה הלאומיות הפלסטינית. והנה התהליך המפתיע. האנשי גוש קטיף, שהם בעצם מפוני הדרום, פונים לאובייקט הסימבולי להר הבית. במובן מסוים, השאלה היא, מה הביא את החמאס לפנות לירושלים? אני טוענת שאותו תהליך בדיוק. זה אמנם צורה אחרת ונגזרת אחרת של מה שאפשר לכנות כלוב הברזל, של, אני לא עכשיו אכנס לכל הדינמיקות של החמאס, שלא יאשים אותי שאני גלשתי בבת אחת מדיונים תיאולוגיים לדיונים פוליטיים. אני באה רק להראות עוגן אחד מסוים שאני יודעת להראות אותו טוב. ואני רוצה להראות שגם כאן יש תופעה של כלים שלובים. אתם יכולים, אפשר להרער על זה. יש לזה עוד הרבה יותר הסברים. הרבה יותר הסברים. אסטרטגיים, צבאיים, פוליטיים וכדומה. אני לא מתיימרת בשום דרך ובשום צורה לטעון פה וגם לא בהקשר דיון אחר שלי, שאני מציעה את ההסבר האולטימטיבי היחיד. אני רק באה להעיר קו מסוים. והקו הזה הוא הקו הזה של הכלים השלובים. זאת אומרת, מתוך דינמיקה שונה, בעצם, ומתוך הבנה מלאה, תהליך שהתחיל כבר עם דאש, כן? ההבנה של המשמעות של הפניית רגשות של ציבור שחווה את עצמו ככלוב ומעוקב, הפניית הכוח הזה לכיוון ההר. ואז אנחנו רואים בעצם את השילוב הזה, השילוב של הדרום והירושלים כאובייקט הסימבולי, שמקרין מצידו על כל העולם. אז יש כאן עוד תמונות שהייתי יכולה להרחיב עליהן, ורציתי בעצם לדבר גם על ההתרחבות משיח, בהתאמה עם השינוי הגדול הזה שקרה, השיח של הגאולה, שהוא מורשת הרב קוק, ירד, ובעצם למעשה עלה שיח אחר, והוא השיח הפולחני. וזה בקו ישיר עם השינויים האלה של הנסיגה מהמרחב המדומיין והמעבר אל האובייקט הסימבולי. דבר נוסף, התפוררה, ברגע שהתפורר התאום בין הזמן המדיני הריבוני לבין הזמן הגאולי, יש לזה הרבה מאוד השלכות, עם בעצם השלכות כמובן, השלכות רבות מבחינת היחס של האזרח למדינה, השלכות שנוגעות לשאלות הסדרה האתית במרחב, והשאלות של הגאולה. עכשיו, קשה לי לסיים כאן, כי זה כאילו אני רק מסביר, ניסיתי לפרש כדי לעורר אצלנו תובנה. אני לא מפרשת את הדברים כדי אחר כך להגיד שכאן צריך להיתקע. אז אני לא יודעת אם זה כבר יבוא בשאלות, איך שאתה מציע. שני משפטים אחרונים, עכשיו. אני חושבת שמה שניסיתי להראות, לפחות מהצד היהודי, ניסיתי להראות את המורכבות והעומק של כל אחד מהאזורים, אזורי הזמן המרחב שאנחנו נמצאים בהם. ולהראות את התמיהה הזאת, שיש אזורי זמן ומרחב שהם די אינדיפרנטיים לכל הדיון הזה לגאולה. זאת אומרת, אתה יכול די בקלות לקדם תפיסות לאומיות אחרות, למשל בדרום, אם רק היית רוצה. יש כל מיני אופציות, אבל האופציות של הצמיחה של המרחב החדש בישראל, תוך כדי מודעות לאזוריות שלו, הם בלתי אפשריים לפני שנעמיק להבין את השיח של כל מרחב לגופו, ואז אולי באמת נוכל למצוא את הממשק, איפה השיחים האלה שלפעמים נעים במעגל סגור, יכולים להגיע בכלל להידברות ביניהם, ואולי אפשר מתוכם לקוות לבנות עתיד אחר. אז השעיתי קצת את הציר של היהודים הפלסטינים מול הפלסטינים, ונגעתי בכל האזוריות היהודית למורכבותה.